למה? שלום לכם, קהל נכבד. אני רוצה להגיד לכם שאני המכשפה מהצפון, הרעה מכולם. ומה אני לא סובלת? פלאפונים! אני רוצה שתכבו את הטלפונים. ולא, המצב יהיה קשה מאוד. קשה! ואני אקשף אתכם. אם לא תכבו את הפלאפונים, אני מקשפת. ושתדעו שאני לא סתם מקשפת, אני יודעת לקשף. אני אקשף אתכם, את כולכם. אז בבקשה, לכבות טלפונים, ולא אני מקשפת אתכם לעכבר ואתכם לחתול. משעמם! אוף! אין מה לעשות כאן! איזה רוח! רוח ומשעמם! שלא מצוין, דודו? מה אתה אומר? מקום אחר? מה אתה אומר? אולי באמת נמצא במקום אחר? מקום הרבה יותר טוב מקנזס. אני שונאת את קנזס. אתה חושב שיש מקום כזה, דודו? אני בטוחה שיש מקום כזה. מקום רחוק רחוק. מעבר להר, מעל הגשם. גשם? נראה שהולכת... אתה צדקת אותו. נראה שהולכת לפרוץ סופה בקרוב. בוא ניכנס הביתה. וואו! איזו סופה מטורפת! וואו! זה לא סתם סופה, זה טורנדו! וואו! תראו! תראו בחסר! דודו! ראיתם את דודו? איפה דודו שלי? דודו! מישהו ראה דודו? ראיתם את דודו? דודו שלי נעלם! הוא גדול מתחת לחום! יפה כזה! ראיתם את דודו? דודו! ילד גדול חום! בטוחים? איפה דודו שלי? דודו! דודו! איפה הוא? אני לא יודעת כזה קטן, הוא נעלם לי, אני דואגת לו! אין פה משהו בסדר! דודו! אני לא יודעת איפה אנחנו, אבל אני חושבת שהוא כבר לא בקנזס. תראו! מישהו בא, תתקבל! שושיק, בוא תראה. אני פוחד! את בטוח? אני חושב לומר ממני שהיא מתה. מתה! לא יכול להיות! עובדה! צ'ופצ'יק, בוא מהר! צ'ופצ'יק. אימא'לה! אני מכיר את הנעליים האלה. אלה הרגליים של המכשפה הרעה. זאתי, אין שום ספק! היא רדפה אחרינו! ומאז היא תפסה אותנו. ואז המשיכה לרדוף! זהו, היא כמעט תפסה אותנו. ואז נפל עליה הבית! זהו, ומאז נפל עליה הבית. אני חושב שהשוטק מסכים איתי. והשוט לגמרי היא מתה. מתה! איזה קטע! לא יכול להיות! עובדה! הסביבה הזאת הייתה כנראה חזקה במיוחד. עכשיו אני בטוחה שהוא כבר לא בקנזס. היא מתה! תודה לך! הצלת את כולנו!
נעלי הקסם האדומות שלה? אוי אוי אוי! המים בטח מבער בגלל הסופה! מה נעשה? מוכרחים לעזור לה! לעזור? עליו! זאת המכשפה רעה מהמזרח! במשך שנים היא שלטה בצ'ופצ'יקים והייתה רעה להם! רע מאוד! ועכשיו, בזכותך, הם חופשיים! תודה לך, תודה! רגע, אבל בכלל לא התכוונתי להרוג אף אחד. אל תדאגי! יצא לך מגניב! רגע, אבל מי את? את לא נראית לי צ'ופצ'יקית. אני פרדי וומן, walking up the street, פרדי וומן. אני? מה פתאום? אני המכשפה מהצפון. קוראים לי גלינדה. אני חברה שלהם. רגע, זה מה את מכשפה? כן, בהחלט. מכשפה אמיתית? אמיתית לגמרי. אבל אני מכשפה טובה, וכולם הרוסים עליי. ואני חשבתי שכל המכשפות הן רעות. היו 3 מכשפות. 2 רעות! ואחת טובה. עכשיו נשארה רק מכשפה רעה אחת. טוב, אני לא יודעת מה קורה פה, אבל אני רוצה פה לחזור הביתה. וואו! לקנזס. אולי תוכלו לעזור לי למצוא את הדרך? אני מצטערת, דורתי. אנחנו לא יודעים איפה זה קנזס. אני חוששת שאין לך ברירה. תיאלצי להישאר ולחיות איתנו כאן. רגע, אבל אני לא מבינה, הגעתי לכאן בדרך כלשהי, אז חייבת להיות גם דרך חזרה. אמנם, אנחנו לא יכולים להביא אותך לקנזס, אבל אני מכירה מישהו שבטוח יוכל. מי? הקוסם מארץ צוץ. הקוסם הוא קוסם הגדול מכולם. כל ארץ צוץ נקראת על שמו, כי הכוחות שלו חזקים יותר מכל המכשפות והקוסמים ביחד. רגע, הוא אשתו? שמעתי שהוא קוסם טוב, אבל אף פעם לא ראיתי אותו. הוא גר בעיר הברקת, אבל הדרך לעיר הברקת ארוכה ומסוכנת. מסוכנת? פה הנה. 1, 2, 3, דרך ארוכה ומפותלת, ולא נדע בדיוק לאן היא מובילה. על שביל האבנים הזה הוא כבר עכשיו נרוץ, כי יצאנו למסע אל הקוסם מארץ צוץ. הקוסם מארץ צוץ. יאללה, הביתה! צ'ופצ'יק. למה? תביני, דורתי, את צריכה להיזהר. הבית שלך נפל על מכשפה רעה, ועכשיו אחותה המכשפה תנסה לתפוס אותך. אולי תבוא איתי. אני לא יכולה, אבל אני אתן לך את נעלי הקסם האדומות האלה. הנעליים האלה ישמרו עליך בדרך, ואיש לא יוכל לברוח. נתימות כמו כפפה. בא לי חומד. רגע, אבל אנחנו מגיעים בעיר הברקת. הדרך מרוצפת אבנים צהובות. תזהי את עיר הברקת, כי היא כולה ירוקה. בהצלחה. בואי נראה מה אני חוזה פה מולי. תראו אותה, קטנה ומעצבנת, קופצת ומדלגת לה שם עם כלב דוחה ומטונף. זנק הרים! שקט! תכיני קפה! ולא רק שחיסלת את אחותי, לא, גם את הנעליים לקחת, גנבת קטנה. תודה לך. פחות סוכר בפעם הבאה. ומה תעשי בהם? את סוד הקסם של הנעליים איש לא יודע חוץ ממני. חכי, אני עוד אתפוס אותך ואת הכלב הקטן שלך ותוכלו לשכוח מהבית, כי לעולם לא תחזרו הביתה. שקט! אל תראה לי את הציור שלך, כישרוני מאוד. בואי, תהי.
אתה צודק, טוטו, אנחנו צריכים להמשיך בדרך הרעים הצהובות. מה קרה, טוטו? אתה מפחד מתקנים? אין לך ממה לפחד. זה לא בן אדם אמיתי, זה בסך הכל בובה מקש שלנו כאן כדי לגרש את ההורים ולגרש... כדי להתחיל את ההורים ולגרש אותם לסנר. קדימה, בואו נמשיך. בוקר טוב! וואו! אתה דיברת? בהחלט, כן. מה שלומך? שלומי די טוב. תודה, מה שלומך? לא כל כך טוב אם לומר את האמת. קצת משעמם לי לעמוד ולהפחיד את האהובים. אז למה אתה לא משתחרר? מה שיכולתי, אבל תקוע לי מות ארוך. אגב, אשמח מאוד אם תעזרי לי להשתחרר. כמובן. תודה רבה. אני מרגיש כמו בן אדם חדש. אם הייתי קצת שכל הייתי משתחרר כבר מזמן. אין לך שכל? לא, רק תדעת מה אומרים החכמים. אין שכל, אין דאגות. אתה בסדר? אני לא יודע, אפילו ללכת, אני לא יודע. קום. מה נעשה? נעשה לעשות צעד עם רגל אחת, ועוד צעד עם רגל שנייה, ואז נחזור לראשונה, וזהו. זה הכל. תודה רבה, אתה פנאי כאן. ומה שמך? אני דורתי, וזה טוטו, הכלב שלי. נעים מאוד, לא טוב. אני קשקש. טוטו. לאן אתם הולכים? אנחנו הולכים לרב רקת, לחפש את הקוסם הגדול, שיחזירו אותנו הביתה. את חושבת שהקוסם יוכל לתת לי מוח? מה טוטו? אתה צודק טוטו, אבל גם הוא רוצה לבוא אותנו. אי אפשר להשאיר אותו לבד. אתה בסדר? קיבלת מכה? לא כואב לי. זה שהגוף שלי מלא בקש, אז זה לא כואב לי. אבל הראש מלא בקש. לא הייתי רוצה שיקול לי טיפש. את חושבת שכזה נוכל לתת לי מוח? אני בטוחה שכן. אתה מוזמן להצטרף אלינו. בוא לפה מיד. מה אני רואה פה מולי? המעצבנת מצאה לה חבר חדש. יצור מוזר שדומה למטאטה ונופל כל 3 צעדים. שקט! מה השניים האלה זוממים, כשהם ילכו בדרך האבנים הצהובות הם יגיעו אל היער, ואז הערב ירד, וכשהוא ירד אני אקח מהם את נעלי הקסם האדומות. שקט אמרתי לך! תראה לי, הציור שלך מתקדם לא רע. חשבת ללכת לחוג לאמנות. הנעליים האלה, אי אפשר לחלוץ אותן. לא. שמעת משהו? לא. מה זה היה? לא יודע, אבל אפשר לבדוק. שמן, שימו שמן. שמן? שמן, הוא רוצה שנשמן אותו, הוא לא יכול לזוז בגלל החלודה. הנה השמן, תנסה לדבר. סוף סוף. תודה רבה לך. אני עומד כאן כבר שנה שלמה וצועק הצילו, ואף אחד לא מתייחס אליי. שמני לי את עצמה בבקשה.
קופסאות המרפקים. אתה בסדר? מה קרה לך? לפני שנה יצאתי מהגרזן שלי לחטוב עצים, ופתאום התחיל לרדת גשם. כמו שאתם רואים, אני עשוי פח. כן, כן. אז הגשם גרם לי להחליט, ומאז אני תקוע עם היד שלי באוויר. אוי, זה בטח היה בכלל לא נעים. איזו קלה. עכשיו, אם תוכלי לשמן לי את הצעים ברגליים, אני אוכל גם ללכת. כמובן. בבקשה. תודה. תודה. תודה לך, תודה. איזו תחושה נהדרת. מזל שעזרת לי, אחרת הייתי עומד כאן לנצח. אפשר להגיד שהצלת את חיי. רגע, לאן אתה הולך? לאן אתם הולכים? אנחנו הולכים ליום ברקת, לחפש את בסדר גדול. באמת? למה? אני וטוטו רוצים שיחזרו אותנו הביתה. וואו! אני שקלת את זה שייתן לו קצת שכל. פעם היה לי לב. פעם, מזמן, כשהייתי איש אמיתי. היית איש אמיתי? כן, הייתי איש אמיתי, ואהבתי אישה אחת, והיא אהבה אותי. אבל מחשפרה לא רצתה שנתחתן. אז מה היא עשתה? היא הטילה שני בכישוף, והאישה שלי עזבה אותי. זה שבר לי את הלב. רגע, מה קרה לך? איך זה שהפכת ואם היית איש אמיתי, איך זה קרה לך? איך זה שהפכת לאיש פח? הכאב היה גדול כל כך, ממש בלתי נסבל. אז אני הלכתי לפחח וביקשתי שיתקן לי גוף מפח? כן, כן. ומאז שאני לב, אני כבר לא עצוב, אני כבר לא שמח. אני אפילו לא מתגעגע. עשיתי טעות. אסור היה לי לוותר על הלב. כל הזמן שאהבתי, הייתי מאושר. אבל אדם שאין לו לב, לא יוכל לאהוב. זה סיפור עצוב מאוד. אוט! אתה צודק, טוטו. הקוסם! מוכרחים להמשיך. תגידו, אם אני אבוא אתכם אל הקוסם, אתם חושבים שהוא יוכל לתת לי לב? אני בטוחה שכן. אתה מוזמן להצטרף אלינו. אוי, השיר הזה שהם שרו שם נורא מעצבן. אבל הערב יורם, ובחושך בתוך היער הגדול חיות הטרף מתחילות לצאת להן, נכון? תפסיק כבר, נו. בהצלחה מעצבנת. אתה, איך הציור שלך מתקדם? תוסיף כאן קצת כחול, בייבי. אני חושבת שזה נורא יתאים לחיזיון הבא שלנו. בהצלחה מעצבנת, ותיזהרי שלא יטרוף אותך נמל. שקט! עכשיו? צריך להמשיך בדרך רבנים בצבו. טוטו! בוא! מה קרה? תראו, אתה אויב! שלט האפל שבו. אני כבר לא נשמתי. קבלת לישון. אתה
הבריגול. תתבייש לך, מה זה? אתה בוכה? כן! למה? אתם מלחיצים אותי! די, מספיק לפה. מי זה שמע היצוק הגדול שמפחד מכלב כה קטן? זה לא מתאים לך. מלך החיות צריך להיות אמיץ. אני פחדן! מה לעשות? ככה נולדתי. עם השנים גיליתי שמי שואג בקול גדול, כל מי שבסביבה נבהל ובורח. אז אני שואג כדי להסתיר את הפחד. וכל פעם שיש מישהו בסביבה, הלב שלי מתחיל לדפוק חזק. לפחות יש לך לב. תגיד תודה. יש לך מוח. שאלה טובה, אף פעם לא בדקתי. אני מתכוון ללכת אל הקוסם הגדול לבקש שהוא ייתן לי מוח. קוסם? ואני אבקש ממנו שהוא ייתן לי לב. ואני מבקש ממנו שיביאו אותי וטוטו הביתה. וואו! תגידו, אם אני אבוא איתכם לקוסם הזה, יכול להיות שהוא ייתן לי אומץ? אני בטוחה שכן. נראה לי זה תראו מה יש לנו כאן. גלינדה. אחותי הקטנה, אוי. למה את עושה לי חיים קשים? את חושבת שנחמד לי להתנהג אלייך ככה? שלום לך מעצבנת, אני רואה שפגשת עוד חבר חדש, אבל זה לא משנה, כי עכשיו כשאת כאן, אף אחד לא יוכל למנוע ממני להשתלט על ארץ זו. קדימה, לדרך. אתה תחשוף את הציור שלך. הגיע הזמן שיכירו את התוכנית שלנו. בואו איתי להשתלט על ארץ עוץ כולה. קדימה, צ'ופ. וואו, כל כך הרבה פרחים אדומים. כל כך יפים שמתחשק לי לבכות. תראו, הנה רב כמעט מגיעים. וואו, איזה יופי. בחיי, אני לא מאמין. גם היום כל כך יפה שמתחשק לי לבכות. זאת הייתה יפה שהייתי למען. מה וואו! קרה? חשבתי שכבר ממדת ללכת. פרחים רעילים. היי, מה קורה לי? מסתובב לי הראש. כמה אני מרגישה יפה? אולי נשב לנו קצת? כן, והנוח. טיפה. לילה טוב, טובים. מה קרה? דורותי! טוטו! קשקש, פחפח! קומו, תן לזכרי ברגל! שקט, אתה תעירי אותה. אוי, גלינדה! מה הם עשו לה? שקט אתה, עכשיו לא קרה כלום. החברים שלך רק רצו לנפנם קצת. אבל אם תביא לי את נעלי הקסם האדומות שלה, לא יקרה להם שום דבר. אני לא אתן לך לעשות את זה! וואו! קופים, קדימה!
שתביא לי את נעלי הקסם האדומות שלך. הוא נשך אותי! קופים למתקפה! אני לא אתן לכם לפגוע בה! קופים! קופים לא יוצלחים! אתה! אני אהפוך אותך לעכבר! סליחה, דורותי! סליחה! ואתה! לא נרשה לפגוע בדורתי. היא חברה שלנו ואנחנו אוהבים אותה. כל כך מרגש! סליחה, דורתי! אני אשרוך אותך עם גרעור! טוב, קח את הפחית של פאפה, מלא אותה במים. בואי הנה! בואי לפה! מים! מים! אני נמסה במים! אני... תודה. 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 היא באמת נמצא, היא באמת התמוססה. זה ידוע שמכשפות נמסות במים. מאיפה אתה יודע את זה? הנה הכובע שלה. והנה השרביט. תודה לכם, יקירים שלי, שהצלתם אותי. אולי קרא תודה, אבוא איתכם על הקוסם? כמובן, אנחנו נשמח. הדרך ארוכה בבקשה.
כן, אני יודע, צריך להגיע לכם במסע לכאן. אני יודע מה אתם רוצים, אבל אני לא כל כך יכול לעזור. מה? או יותר נכון, אתם לא כל כך צריכים את עזרתי. מה? ידעתי שהכל יסתדר. אני אמנם קוסם, אבל הקסם הגדול ביותר הוא אמונה. האמנתי בכם שתצליחו. מצאתם את מה שחיפשתם, לא בגלל מכשפות ולא בגללי, אלא בזכותכם. אריה! אריה, מצאת בך את האופן שתמיד היה לך. הגעת כולם מפני המכשפה, בזכות השאלה שלך כולם התעוררו. איזה אריה, תעוף! כל כך רגיש והכפעתי. אולי אני התרגשת כשראית את מירה ברקת ביעד פרטי. האמנת בעצמך ובחוכמה שלך, ובזכות הידע שלך הצלחתם את המכשפה. תחזור הביתה. הבית שתמיד היה בתוכך. בך יש בית, בזיכרונות, בחלומות, במשאלות. ואם את תעצמי עיניים ותדמייני, את תראי שאת יכולה לחזור לשם הבית שלך, כי הבית הוא בתוכך. נעים לי! נכון מאוד, ודרך נוספת לחזור הביתה, ואולי בזה דרוכם זה בעזרת הנעליים האדומות. אם תגיש בין 3 פעמים תוכלי לחזור הביתה. רק אני והמכשפה הרעה ידע מצוא נעליים הקסומות. בגלל זה כל כך רצתה אותן. נעים לי! זהו? את הולכת? למה הייתי צריך את זה? סוף סוף שיש לי לב, ואז הוא שוב נשבר. אני אוהבת אותך, אני אהיה פה, מה? בסדר, אבל אל תשכחי אותנו. לעולם לא, בעולם לא שוכחים. ואותי. כמובן, החברים האהובים שלי, אנחנו ניפגש בזיכרונות. Pensione volevole.